ערב טוב לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת תצווה, ולשיעור הזה קראתי אסור להתייאש, ואני רוצה לבדוק ארבע שאלות, לענות על ארבע שאלות היום. מה הקשר של משה רבנו לפורים? מה הקשר של משה רבנו לאסתר המלכה? איזה קשר יש ביניהם? מה הקשר בין הפרשה שלנו למגילת אסתר? ומה המסר העצום שמסתתר בפרשה שלנו להורים שמתמודדים עם מתבגרים מאתגרים, שזה אין כמעט אף אחד כזה. מה הפרשה? פרשת תצווה. פרשת תצווה מתעסקת בעיקר בבגדי הכהן הגדול. שבוע שעבר בנינו את המשכן, הפרשה הזאת מתעסקת בעיקר בבגדי הכהן הגדול. אז אנחנו ננסה לענות על ארבע שאלות, נלך אחת אחת. השאלה הראשונה, מה הקשר של משה רבנו לפורים? אז מאתמול בערב, והיום כל היום, זה זין באדר, וזין באדר זה יום הפטירה של משה רבנו. המן, יימח שמו וזכרו, הוא האמין במיסטיקה ובכוח עליון, אבל הוא לא האמין שיש כוח עליון שמסוגל להתערב בבריאה. הוא האמין בקסמים, בניסים, במיסטיקה, אבל לא שיש איזה כוח עליון שיש לו שליטה על הבריאה. והוא לא ידע שעם ישראל הוא מעל המזל, דיברנו על זה הרי כבר, שעם ישראל הוא מעל המזל, והוא חשב שבתכנון הקפדני שהוא מתכנן להשמיד ולהרוג את כל היהודים, אי אפשר יהיה להתערב מכיוון שהוא דואג שכל הדברים יתיישבו לו יפה, הוא מיישר לעצמו את כל הכוכבים. שהכל יעמוד לו. אז כשהוא תכנן את התוכנית הזדונית שלו להשמיד את כל היהודים ב-127 המדינות של לחש וראש, הוא רצה לדעת באיזה תקופה יהיה הכי מתאים מבחינה מיסטית להוציא לפועל את התוכנית שלו. ולכן הוא הפיל גורל. הוא עשה, קוראים לזה פור, ובגלל זה קוראים לחג הזה פורים, מלשון על זה שהוא הפיל פור. וכשזה נפל הפור על חודש אדר, הוא שמח נורא. למה הוא שמח נורא? כי הוא ידע שמשה רבנו נפטר בחודש אדר, והוא ידע גם שמי אחרי שמשה רבנו נפטר, עם ישראל לא זכה יותר לניסים. זאת אומרת, הניסים הגלויים שהיו בזמנו של משה רבנו, עשר הסנה הבוער, עשר המכות, מים מן הסלע, ענני כבוד במדבר, מן מן השמיים, צלב מן השמיים, חציית ים סוף, כל הניסים שהיו להם, המלחמות שהם, מאז שמשה רבנו נפטר, לא היו יותר ניסים, אין, לא כאלה לפחות, לא היו יותר כאלה ניסים. אז כשהוא הבין שבחודש אדר נגמר לישראל המזל, יחד עם משה רבנו, מפטירה של משה רבנו, נגמר גם מזל לעם ישראל. כתוב במגילת אסתר, בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל, לפני המן, מיום ליום, עם חודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. הפיל פור. עכשיו כל פעם אני כותבת את היפיל פור, יפיל פור, יפיל פור, נזכרתי בבדיחה ואנחנו באדר אז צריכים לספר. ואני אומר שכל הבדיחות שלי זה בדיחות קרש, אבל לא תהיה מצחיקות. אז תגיד לי שכבר צחקנו. אז מה ההבדל בין, בעניין של להפיל, מה ההבדל בין פיל לפסנתר? מישהו יודע? ההבדל בין פיל לפסנתר זה, שפסנתר אפשר להפיל, אבל פיל אי אפשר לפסנתר. אני אוהב את הבדיחות האלה. את יודעת, יש סדרה של... אני מתה על הבדיחות האלה. את רוצה אותך? תחילי, כן. אבל מה ש... וגם זה ביניהם. אני אוהב את הבדיחות האלה נורא. מאוד אוהב את הבדיחות שהן קצרות וקולעות, והפאנץ' מיד מגיע, ולא אחרי מגילת אסתר. כן, אז... אני עד היום צוחקת משתי עגבניות חצות את הכביש. עבר אוטו ודרס אחת, אז אחת אומרת לשנייה, בואי כבר יהיה קטשופ. אני זה עוד בחוד שאני אוהבת, רוצים עוד אחת? פורים והפקיטה.
שפן אחד נכנס לבית מרקחת, שואל את הרוקח, יש לך אורגן גזר? אז הרוקח אומר לו, לא. אומר לו, טוב. לאחרת הוא חוזר עוד הפעם, שואל את הרוקח, יש לך אורגן גזר? הרוקח אומר לו, לא. הולך, אחרי יום, חוזר עוד הפעם, שואל את הרוקח, יש לך אורגן גזר? הרוקח אומר לו, לא. בערב הוקח לו, הוא אומר לו, יש עוד שמי, יש ביקוש לעוגת גזר, אולי נביא עוגת גזר. אומרת לו, טוב, הביא עוגת גזר, למחרת השפן מגיע, הוא אומר לו, יש לך עוגת גזר? אז הוא אומר לו, כן, אז השפן אומר לו, נכון איכס. אני חשבתי שזה יהיה רק רציתי לדעת. תיקי דייר. תיקי דייר. עם הקטע הזה של רק רציתי לדעת, מאיפה זה בא? אה, לא, אני לא מכירה את זה. לא, היא נוסעת, היא פה, היא הולכת, אנשים זה... אז היא אומרת, תגיד, אם יש לך זונה? רק רציתי לדעת. וזה אחת כמה שאלות כאלה. זה כבר מטבע לשון. רק רציתי לדעת, זה תגיע לי מה... עכשיו יהיה לנו, נכון איכס? בקטקוץ נחזור לענייננו, מה שמשה רבן, מה שאמן עם מחשימות הודעה לא ידע, זה שמשה רבן גם נולד בזין באדר. זהו, זה מה שאני... משה רבן הוא גם נולד וגם נפטר בזין באדר, ולכן... זה יום נהדר ליהודים, וזה חודש נהדר ליהודים, מאוד טוב ליהודים. אמן חשב שהמזל של ישראל הסתיים בחודש אדר בזין באדר, אבל המזל של ישראל לא נגמר, הוא רק שינה. הוא שינה לבוש. מאז פטירה של משה רבנו, כל הניסים שנעשו לעם ישראל, נעשו בהסתרה. הם לא נעשו יותר בגלוי, כמו שהם היו לפני זה. הם כבר לא, הם נעשו, הם כבר... נעשים בהשגחה פרטית דרך באופן טבעי, באמצעות הטבע, דרך הטבע. אז זה בהסתרה, לכן זה נראה כאילו במקרה, וזה לכן נראה כאילו זה איננו, אבל זה שם. אז זה שענינו לשאלה הראשונה. ומה הקשר בין משה, בין הפרשה שלנו, למגילת אסתר? מגילת אסתר מסתרת על פני תקופה של 10 שנים. אנחנו לומדים מהפסוקים שפותחים את המגילה, כן, תצווה, אנחנו בתצווה. אנחנו לומדים מהפסוקים שמתחילים את מגילת אסתר, שכשהמשתה, כשהאחשוורוש הזמין את המשתה, משתה שנערך 180 יום עם כל הכלים של בית המקדש, עם הכיסא של בית המקדש והכוסות של בית, הכל מוזה, אנחנו יודעים שהאחשוורוש היה בשלטון כבר 3 שנים. כתוב, והיא בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה, בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. יש במגילה 14 פסוקים שכל פעם באופן כרונולוגי מצביעים לנו לתאריכים השונים במגילה, בהקשר לתאריך הראשוני הזה, ולפי זה אפשר לעקוב ולראות בדיוק מתי מה. יש לנו למשל, אנחנו דיברנו עכשיו על הפור, בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל לפני המן מיום ליום, מחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. אז אנחנו יודעים ש... מי הפיל פור? המן. המן. אז מכאן אנחנו לומדים, אנחנו יודעים שכל הסיפור המגילה התרחש במאה הרביעית לפני הספירה למניינם, בשנים שלנו זה היה ג' שצה, שזה 3395 לבריאה, והסתיים, והסיפור המגילה הסתיים בתת וב באדר,
שנת ג' תף ה', שזה 3405. לזה אנחנו עכשיו ב-5780. 780, אז לפני 2600, בשום מקום במגילה לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא, בשום צורה ובשום אופן. במגילת אסתר. במגילת אסתר. אפילו לא פעם אחת לא מוזכר השם של... גם של, לא כינוי? של אדוני. לא. לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא. לא אדוני ולא אלוהים ולא האל ולא כלום. שום דבר לא מוזכר. לא מוזכר. ולכן קוראים למגמיקן השם של המגילה, מכיוון שהשם של, של הקדוש ברוך הוא מוסתר, הוא נמצא שם. בין הדברים, כי הוא הרי מכוון את כל האירועים, בגלל זה יש לנו את הסיפור הזה, כדי שזה נראה איך במשך 10 שנים, תקופה של 10 שנים, אירועים שלכאורה אין ביניהם שום קשר, אבל מנקודה מסוימת זה הוביל לנקודה מסוימת. כן, אז אנחנו רואים שיש כאן השגחה בדרך הטבע של הקדוש ברוך הוא, על האירועים שמתרחשים, אבל לא מזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא. הוא מוסתר בתוך הפרשה, בתוך המגילה. ולכן הוא נמצא בהסתר, מכאן שמה של המגילה, מגילת הסתר, מגילת אסתר. כי לאסתר קראו בכלל הדסה. אז המגילת אסתר היא מגילת ההסתר. זו מגילה שבה הקדוש ברוך הוא מוסתר. שמו לא מוזכר, אבל הוא נמצא שם לאורך כל הדרך. מה? לא כתבו את זה. לא, זה נהיה שם, זה גם נהיה שם פרסי, אסתר, ירח, אסתהר, כל מיני, אבל אנחנו יודעים שפונטית זה מאוד דומה. הסתר ואסתר זה מאוד דומה. מי שלא מקפיד על הגייה של ה' להגיד הסתר, אסתר זה נשמע כמו אסתר, אז זהו. אז וגם בפרשה שלנו מישהו מוסתר. אז אנחנו יודעים שהיום זין באדר, והדלקנו נר לעילוי נשמתו של... את עדיין יכולה להדליק. כן, אומרים שצדיק נמצא ביום הפטירה שלו 3 ימים לפני ו3 ימים אחרי. אז היום הוא הזין? היום היה כל היום זין, אנחנו עכשיו נכנסנו כבר לחטא, אבל כן, אבל זה היה זין, כן. אז זין באדר, פרשת תצווה, ודווקא בפרשה הזאת, שמו של משה רבנו לא מוזכר אפילו לא פעם אחת. כל הפרשה, פעם אחת, הרי כל הספר שמות, ויאמר השם אל משה, ויאמר השם אל שמואל, ויקרא משה אל מורה, ויגיד לו משה, ומשה, ובפרשה הזאת אין משה, משה נעלם, לא רואים את משה, הפרשה הרי פותחת, ואתה תצווה, לא כתוב, ויאמר השם אל משה, צווה את בני ישראל, אומרים, ואתה תצווה, אין שמו של משה לא מוזכר, אז אנחנו רואים שגם, זה הקשר, שגם המגילה, שמו של הקדוש, יש אסתר, שמו של הקדוש ברוך הוא לא מוזכר, וגם בפרשה שלנו, שמו של משה רבנו מוסתר, הוא לא נמצא שם, הוא בעתה, הוא לא בשם שלו. אז הגאון מווילנה אומר, השם יתברך ויתעלה שמו, הצופה ומביט עד סוף כל הדורות, ידע מראש כי בזין באדר יסתלק משה רבנו עליו השלום, השלום, לזאת לא זכר שמו בפרשה הזו כדי לרמוז על זה. מכיוון שהפרשה הזאת נקרא תמיד בסמוך לזין באדר, אז הגאון מווילנה אומר שמכיוון שהקדוש ברוך הוא זה היה, הווה ויהיה, והוא לא נמצא במימד הזמן של העולם הזה, והוא רואה את כל מה שהיה ויהיה והווה, אז הוא ידע שזה מה שיהיה, ולכן מראש הפרשה הזאת, השם של משה רבנו לא נמצא בה. פתאום הוא נעלם לנו, משה רבנו. אז איך זה שדווקא בפרשה הזאת הוא לא מופיע? זה הגאון מווילנה אומר. בעל הטורים, שזה רבנו יעקב בן אשר, הוא מסביר שמאז שמשה נולד, אין בחומש שמות פרשה אחת ששם של משה לא מוזכר בה. ומכיוון שאחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא איים להשמיד את כל עם ישראל, עמד משה רבנו ואמר לו, אתה שובר לי את הלב, הקדוש ברוך הוא, הם ואני זה אותו דבר. כאילו אני, כל המהות שלי זה הם. אני הרואה שלהם, אני איתם מההתחלה אני איתם. אתה לא יכול לעשות את זה.
אם אתה מתמיד אותן, מכני נע מספרך אשר כתבת. אומרת, תוציא אותי מה... אם אתה משמיד את עם ישראל, אני לא רוצה חלק בתוך הספר שלך. תמחוק אותי מהספר שלך. תמחוק אותי. וקללת חכם אפילו על תנאי באה, כתוב במסכת מכות. עכשיו, זה נורא מעניין שהפסוק הזה, מכני נע מספרך, מופיע בספר שמות, בפרק למד בית, בפסוק למד בית. זה הלב, הלב נשבע, הוא אומר, איך אתה עושה דבר כזה? אתה לא יכול להשמיד אותם אחרי כל מה שעברנו, מה בסדר, אז הם טעו, הם עשו שגיאה, הם עשו שגיאה, ואתה, אם אתה הורג אותם, אני לא רוצה חלק בעניין הזה, תמחה, מחק אותי מהספר שלך. לדברים שצדיק ובכלל כולנו מוציאים מהפה, במיוחד לצדיקים, יש כוח עצום. בגלל זה להתברך על ידי צדיק, יש לזה כוח עצום. אומרים, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לצדיקים יש כל כך הרבה כוח שמסוגלים אפילו לשנות גזרה של הקדוש ברוך הוא. וכן להתברך מפה של צדיק אמיתי, יש בזה הרבה כוח. בכלל למילים שלנו יש כוח, אנחנו יודעים שיש להם כוח. עם ישראל, באיזה פרק זה? שמות למד בית, פסוק למד בית. אז עוד לא הגענו לזה. זה בפרשת תצווה. למד בית? לא, זה אחרי חטא העגל, סליחה. זה פרשת, בפרשה הבאה. אז אמנם, אז מה שקורה זה שעם ישראל לא נמחק, ולא נמחה, ולא הושמד. אבל הוא נמחק. אבל משה, בפרשה אחת, לא נמצא. למה? כי אמרת. כי אמרת. כי אמרת, הוא אמר. אז הוא לא נמצא. אז הפרשה הזאת שלנו... הוא אמר, אם אתה הורג את כל ישראל... אבל הוא אמר את זה בפרשה הבאה. אנחנו דיברנו על זה בפרשה הקודמת, פרשת תרומה ותצווה, שתיהן אמורות היו בכרונולוגית להתרחש אחרי חטא העגל. אבל דיברנו בשיעור שעבר על זה שהפרשות האלה באות לפני חטא העגל, משתי סיבות. אחת, כדי להקדים תרופה למכה. לא לפגוע בעם ישראל, לא לבש את עם ישראל שממש מיד אחרי יתרום מגיע כזה דבר, למרות שבפועל זה קרה, אבל המטרה האמיתית הייתה להראות לנו שהקשר הנכון עם הקדוש ברוך הוא דרך התרומה, דרך הנתינה, דרך העשייה. זה האופן שבו אנחנו מתקשרים לקדוש ברוך הוא, דרך עשייה בעולם הזה אנחנו מתקשרים, מצטוותים אליו דרך המצוות. כי אנחנו נקווה שנגיע לזה, לשיעור הזה, חטא העגל, עם כל כמה שהוא היה נורא, הוא היה בעצם ניסיון של עם ישראל לחזור להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, כי הם חשבו שהם צריכים לתווך. משה רבנו עלה להר ל-40 יום, הוא אמר להם שהוא עולה להר ל-40 יום, אבל הם ספרו אחרת ממנו. הוא התכוון ממחר להתחיל לספור, אבל הם התחילו לספור מהרגע שהוא עלה. ואז משה בושש לרדת מנהר. בושש, המפרשים מסבירים לנו שבושש זה המילה בשש. בשש שעות הוא התעכב. בשש שעות האלה הייתה המולה רבה בתוך המחנה. השטן הראה להם בעננים דמות שכאילו משה רבנו מת שם, אני שוכב על מיטה. הם היו בטוחים שהם נשארו לבד. עכשיו אין להם מי שיתווך בינם לבין הקדוש ברוך הוא. הם עוד לא ידעו שהם לא זקוקים לתיווך. אז הם עשו את הדבר היחידי שהם הכירו מהעבודה זרה של מצרים. אז בעצם זה נורא, חטא העגל היה נורא, אבל בבסיס שלו זה היה ניסיון להתקרב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, האמצעי לא מקדש את המטרה, אבל אנחנו צריכים להבין שזה נעשה אולי, אולי בחלקו בתום לב. בוא ננסה, נשפוט לקו זכות, אוקיי? אז האיום לא התממש, עם ישראל לא, כי אנחנו, הנה אנחנו פה, אבל מכיוון שהפרשה הזאת באופן כרונולוגי מגיעה באמת אחרי חטא העגל, ואחרי שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה משמיד אותם מכני נא מספרך, אז בפרשה אחת שמו לא מופיע. הרבי מלובביץ' אומר לנו, שבעצם השם של הבן אדם הוא לא נחוץ לבן אדם עצמו, הוא נחוץ לאחרים כדי שיהיה להם איך לקרוא לו. בן אדם עצמו לא צריך שם, כשאת מדברת עם עצמך, חושבת עם עצמך, לא חושבת על עצמך עם השם שלך, חושבת עם עצמך עם עצמך.
והוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, ואתה תצווה, הוא פונה בעצם למהות של משה רבנו, הוא לא פונה לשם שלו. ואנחנו יודעים גם שלמשה רבנו היו הרבה שמות. כשהוא נולד קראו לו בשם, הרי כשהוא הגיע לשמו אותו בתיבה, זה היה אחרי 3 חודשים. שלושה חודשים שהיא לא יכלה להצפינו, ואז היא שמה אותו בתיבה. בשלושה חודשים האלה קראו לו איכשהו בשם. אז יש כל מיני סברות לגבי השמות של משה רבנו, חבר, לא זוכר את כל השמות, יקותיאל אני חושבת, יש איזה כמה שמות שמוזכרים. את השם משה אנחנו יודעים, נתנה לו בעצם בתיה, בת פרעו. אז הרבי מלובביץ' אומר שכשהקדוש ברוך הוא פונה אליו בעתה ולא בשם שלו, הוא בעצם פונה אליו ממקום הרבה יותר גבוה, בדרגה הרבה יותר גבוהה מאשר השם שלו, כי הוא פונה למהות הפנימית שלו. אז יוצא שהשם שלו איננו, אבל הוא מאוד נוכח, אוקיי? בדיוק כמו שבמגילה, שמו של הקדוש ברוך הוא איננו, אבל הוא מאוד מאוד נוכח, אוקיי? אז זה הקשר בין הפרשה והמגילה. עכשיו אנחנו ננסה לענות על השאלה השלישית. השאלה השלישית היא, מה הקשר בין משה רבנו עליו השלום לאסתר המלכה? בשיעורים קודמים, בשנים קודמות, דיברנו מאוד מאוד בהרחבה על הרבה מאוד דברים משותפים, קווים משותפים יש לדמויות של משה ושל אסתר. דבר ראשון, השמות שלהם מעידים על המהות שלהם. משה, זה שימשה את עם ישראל, אסתר, זאת שמסתירה, הסתירה את שמה, הסתירה. לשניהם היו שמות אחרים כשהם נולדו. שניהם גדלו בעצם ממשפחה אומנת. אסתר גדלה אצל דודה, מרדכי, משה רבנו גדל בארמון. לשניהם הייתה ענווה עצומה. באמת, גם למשה רבנו וגם לאומרים שמשה רבנו היה ענב מכל אדם. שניהם היו צריכים להסתיר את יהדותם, להתכחש באיזשהו אופן ליהדותם. משה רבנו גדל בארמון, בתוך המצרים, נער עברי, אבל הוא הסתיר את הקשר שלו ליהדות שלו. וגם אסתר בארמון לא גילתה את מוצאה ואת בית אמה. אומרים שהיו לה 7 נערות משרתות, ולכל אחת היא קראה לפי השם, כל אחת שרתה אותה ביום אחר של השבוע, וכל אחת היה לה שם של אותו יום של השבוע. וכך היא ידעה איזה יום. כך היא ידעה אם זה יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, ושבת. ובשבת היא התנהגה כמה שהיא יכלה אחרת בתוך הארמון כדי לנסות לשמור על השבת. לשניהם יכולת אדירה לקבל וללמוד מאחרים. משה רבנו למד מיתרו, שיתרו בא ואמר לו, תשמע, זה לא בסדר. ככה שאתה מנהל הכל לבד, אתה תתמוטט. והוא שמע לו, ואסתר שמעה כל הזמן בקולו של מרדכי, למרות שהיא בעצם מלכה בתוך הארמון, אוקיי? שניהם היה להם את היכולת לצאת מאזור הנוחות של עצמם. כתוב על משה רבנו, ויגדל משה ויצא אל אחיו, נכון? ולאסתר, על אסתר כתוב לנו שבאיזשהו שלב היא הבינה שאין לה ברירה, אם לא לעת הזאת נקראת למלכות, ישועה תגיע, אני לא זוכר בדיוק איך זה אומר, ישועה תגיע ממקום אחר, ואולי לעת הזאת, כי לא תפספסי את ההזדמנות שלך. אם את לא תעשי את מה שאת צריכה לעשות, ולא תצאי מאזור הנוחות שלך, הישועה בסופו של דבר תגיע מהקדוש ברוך הוא, אבל את תפספסי, את תפספסי את המקום שלך. אז כתוב, ותלבש אסתר מלכות ותעמוד. זאת אומרת, יצאה מאזור הנוחות שלך. ובכלל, המקום הזה של הקרבת העצמי למען העם. גם משה רבנו הקריב את עצמו למען העם, וגם אסתר הקריבה את עצמה למען העם. דבר נוסף, הקשר בינו שהיום, שנעיר 3 הקשרים עכשיו, זה הדבר הראשון, גם אסתר נפטרה בזין באדר. אז כשמדליקים נר למשה רבנו, להדליק גם נר לאסתר המלכה. איך קוראים לה בדיוק? אסתר המלכה. אסתר המלכה. אסתר המלכה. אסתר המלכה יש פרק בתהילים, פרק כ"ב, על איילת השחר, זה מזמור שמיוחס לאסתר המלכה, ויש עניין לקרוא אותו כל יום בחודש אדר, ובוודאי כשמדליקים לנר.
יש מזמור בתהילים, מזמור צדיק, שזה מזמור שמיוחס למשה רבנו, תפילה למשה איש האלוקים, שגם כן יש אפשר לקרוא את זה בקינר. דבר שני שמשותף ביניהם, משה רבנו נתן תורה לעם ישראל במדבר במעמד הר סיני, והספר הזה שאנחנו לומדים ממנו קרוי על שמו, תורת משה. נכון? Yeah. קוראים לתורה, תורת משה. ואסתר על שמה קרויה מגילה, מגילת אסתר. אז שניהם יש את העניין של ספר שקרוי על שמה, מגילה או ספר כתובים שכתובים על שמה. אבל הקשר הכי מדהים ביניהם, ומרגש מאוד בעיניי, זה הצוואה ששניהם השאירו. כי הצוואה ששניהם השאירו היא צוואה זהה. שניהם השאירו צוואה שבמילה אחת אומרת, זכרוני. תזכרו אותי. כתוב במדרש תנחומה, אמר משה לישראל, בבקשה מכם, כשתיכנסו לארץ, זכרו אותי ואת עצמותיי, ותאמרו, אוי לבן אמרם שרץ לפנינו כסוס ונפלו עצמותיו במדבר. תזכרו אותי, תזכרו מה אני עשיתי בשבילכם. מה? כן, כן, לעלות עליו. תזכרו אותי. בכל מקום שתהיו, תזכרו אותי. לפעמים אני חושב... כי גם בשמיים אני עדיין ירוץ בשבילכם. גם בשמיים אני עדיין ירוץ בשבילכם כמו סוס. כמו שרצתי בשבילכם במדבר, גם בשמיים אני ארוץ בשבילכם. אני אעתיר עבורכם. אני אמשיך להיות המשה שלכם. אני אמשיך להיות מליץ היושר שלכם. ולכן כשמדליקים נר למשה רבנו עליו השלום, טוב לומר... משה רבנו, משה רבנו, עם ישראל בצער. וברגע שאומרים את המילים האלה, אומרים שמשה רבנו עומד שם בשמיים ומבטל מיד את הגזרה. מה שזה לא יהיה. כן, אם בן אדם פרטי בצרה גם? כן, משה רבנו, משה רבנו, עם ישראל. הרי כל אחד מעם ישראל הוא חלק מעם ישראל, אז בוודאי. אז משה רבנו מבקש בצוואה שלו, תזכרו אותי. תזכרו שהייתי שם בשבילכם מההתחלה ולא התייאשתי ממכם, גם כשהיה מאוד קשה, נלחמתי בשבילכם מול הקדוש ברוך הוא שרצה להשמיד אתכם אחרי חטא העגל. הייתי מוכן לוותר על הכל, רק שלא ישמיד אתכם. והוא אמר, הפסוק המלא זה, ואתה אם תישא חטאתם ואם אין, מכן אינה מספרך אשר חטאת. הזכרנו את זה קודם. הקרבתי הכל עבורכם. את החיים האישיים שלי, ואפילו את מותי. כאילו, אני קבור במקום שאף אחד לא יודע, אני לא נכנסתי לארץ ישראל שרציתי להיכנס אליה, עשיתי בשבילכם, הייתי מוכן לוותר על הכל. אז תזכרו אותי, משה רבנו מבקש. ומה מבקשת זה אסתר המלכה? בדיוק את אותה בקשה היא מבקשת. כתוב לנו במסכת מגילה, שלחה להם אסתר לחכמים, קבעוני לדורות, שלחו לה קנאת מעוררת עלינו לבין האומות, שלחה להם כבר כתובה אני על דברי הימים למלכי פרס ומדי, רב ורב חנינה ורבי יוחנן ורב חביבה, מתנו בחולי הסדר מועד, וחלופי רבי יוחנן ומעיל רבי יוחנן, שלחה להם אסתר לחכמים, כי תבוני לדורות ושלחו לה. שניהם מבקשים את אותו דבר, תזכרו אותנו, זאת הצוואה שלהם, פשוט תזכרו אותנו. אבל הם לא מבקשים שנזכור אותם בגלל שיש להם אגו. הם לא מבקשים אותנו שנזכור אותם בגלל שהם צריכים שנזכור אותם באופן אישי. הם מבקשים בעצם שנזכור מה הם עשו. תזכרו מה עשינו. תזכרו מה היינו מוכנים להקריב בשביל העם הזה. ושזה יהיה נר לרגליכם. שזה יהיה בשבילכם דוגמה איך מנהיג אמור להתנהג. איך בן אדם אמור להתנהג, ובמיוחד מי שמנהיג, וכל הורה בבית שלו הוא מנהיג. הוא מנהיג את הבית, הוא מנהיג את הילדים, הוא מנהיג את המשפחה, כל הורה, שני הורים ביחד הם מנהיגים. אז זכרוני זה תזכרו מה עשינו. תזכרו מה עשינו, תזכרו מה היינו בשבילכם, תזכרו איך היינו מוכנים להקריב את העושר הפרטי שלנו, בשביל שלעם הזה יהיה טוב. זאת אומרת, במסר בשבילנו זה אומר, תזכרו איך הורה צריך להתנהג, שגם הורה הרבה פעמים צריך לשים את הרצונות האישיים שלו ואת הצרכים האישיים שלו בצד, כדי להיטיב עם העם, להיטיב עם הילדים או להיטיב עם המשפחה. זה לא
מה לי חשוב, או מה אני רוצה, אלא מה טוב בשבילנו, מה הדבר הנכון בשביל כולנו. שזה צוואה מהממת שהשאירו לנו גם אסתר וגם משה. והשאלה האחרונה שאנחנו מבקשים לענות עליה היא, אז מה המסר העצום שמסתתר בתוך הפרשה שלנו, שהוא בעצם מיועד להורים שמתמודדים עם ילדים מאתגרים, עם מתבגרים מאתגרים? כתוב לנו הפרשה, היא פותחת ככה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. אז השאלה המתבקשת מעליה תמיד היא, מה זאת אומרת להעלות נר תמיד? מתי מעלים נרות? מי מעלה נר? נר מדליקים, לא מעלים אותו. מה, שמים אותו במעלית? מדליקים. אלא שבהדלקה יש הרבה יותר מעניין אופרטיבי, יש כאן עניין רוחני, יש כאן עניין נפשי בתוך ההדלקה הזאת. כתוב בספר משלי, נר השם נשמת אדם. זאת אומרת, הנר יש לו הקבלה לנשמה של בן אדם, שכמו שנשמה מנסה לעלות תמיד למעלה, גם הלהבה של הנר תמיד מנסה לעלות למעלה. הרבי מלובביץ' כותב שהכוונה היא לכך שהנשמה היהודית היא כמו אש הנמשכת למעלה. אולם כדי שהאש הזו אכן תבער ותהפוך לשלהבת גדולה, חייבים למצוא את המתג הנכון שיצית את הניצוץ. היה פעמי סיפור נורא יפה ביום הראשון של החלוקת דולרים של הרבי מלובביץ' הגיע, לפעמים יש גם תמונה של זה, שהגיע איזה בחור שהוא מספר לרבי שהוא לומד הנדסת חשמל, והרבי שואל אותו שאלות ומתעניין וזה, ואז הבן אדם אומר לו, אני יודע שגם אתה למד את הנדסת חשמל. אז הרבי עונה לו, כן, נכון, אבל אני מעדיף להדליק אור בנשמות של אנשים. זה הייתה התשובה של הרבי, בשלוף על המקום. אז הרבי מלובביץ' מסביר שהציווי, תצווה, המילה הזאת זה צוותא, זה לחבר, זה לצוות ולחבר. תצווה זה מצווה, אבל מצווה זה מלשון צוותא, מלשון צוות, מלשון ציוות, לצוות. וכשהקדוש ברוך הוא אומר, ואתה תצווה את בני ישראל, הוא אומר לו, אתה תהיה זה שתקשר, שתצוות, בין עם ישראל לאור אינסוף, שזה האור אינסוף, שזה הקדוש ברוך הוא. אתה זה שמקשר, אתה החוליה המקשרת, אתה זה שצריך לדאוג לזה, לחיבור הזה. אתה צריך למצוא, אתה צריך להיות זה שמוצא את המתג ומדליק את האור בכל אחד מהם. אז ועוזר בעצם לכל יהודי להתקשר לאן שהנשמה שלו מבקשת להתקשר. אז הדלקת הנרות במנורה, אנחנו מבינים שבעצם הציווי הזה הוא בעצם בא להגיד שאנחנו מתבקשים על בסיס תמידי להדליק, להעלות נר תמיד, להדליק את הנשמות של היהודים. אבל גם מורים לנו איך לעשות את זה. יש כאן הוראה איך. מי מסביר לנו איך לעשות את זה? רש"י. מה רש"י אומר? להעלות נר תמיד, להעלות נר, הוא אומר, מדליקן, עד שתהה שלהבת עולה מאליה. באופרטיבי, אנחנו יודעים, אנחנו מציטים גפרור, מקרבים אותו לפתילה, וצריכים לעמוד ולחכות שם כמה שניות, עד שהלהבה תתפס בפתיל, ועד שהפתיל בוער לבד. כי אם מזיזים את הגפרור לפני הזמן, הפתיל יכבה, זה לא יתפוס. צריכים לחכות כמה שניות, עד שבטוח שזה נתפס, והשלהבת עולה מאליה. זאת אומרת, עכשיו הנר דולק באופן עצמאי. היה צריך את הגפרור שידליק אותו, לעמוד שם לחכות כמה שניות, ואז כשרואים שהנר כבר מצליח לבד, אפשר לזוז הצידה והוא מסתדר בעצמו. אז כשאנחנו מדברים על חינוך ילדים יותר קטנים, ברמה האופרטיבית, אנחנו מדברים על דברים מאוד פשוטים, כמו ללמד דברים, איך עושים דברים. איך מסתבנים, איך מצחצחים שיניים, איך שורחים שרוחים, איך אוכלים, איך רוחצים כלים, איך כל מיני דברים בסיסיים, איך כותבים, איך קוראים. אז ההורה צריך להיות שם בתור זה שמראה איך לעשות, והוא נמצא שם ועוזר לילד עד שהילד מצליח לעשות את זה לבד, וברגע שרואים שהילד מצליח לעשות את זה לבד, מניחים לו. לא צריכים לעמוד כל פעם ולעזור לו, הוא כבר יודע להלביש את המכנסיים לבד, למד כבר, אם תסתכלי איזה יופי, נהדר 8 פעמים, וזהו, ואחר כך די, לא צריך יותר, הוא כבר מסתדר לבד.
אז זה ברמה יותר אופרטיבית שאנחנו מדברים על ילדים יותר קטנים. צריכים להקדיש לזה את זמן, צריכים להראות להם מה צריך לעשות, צריכים להיות שם עד שהשלהבת תעלה מאליה, אבל ברגע שהיא עולה מאליה, להניח, לזוז הצידה ולתת להם לעשות את הדברים לבד. גם אם זה מתפקשש להם, גם אם זה לא יוצא בדיוק כמו שצריך, גם אם זה נופל, גם אם זה עקום, גם אם הקפט, לא משנה, תנו להם לבד. הם כבר יודעים, תנו להם לבד. אז ברגע שהילד רוכש את המיומנות, כבר לא צריך שלעמוד לידו יותר, אפשר להניח לו. השלבת כבר עולה מאליה, כאילו הוא מתודלק, הוא קיבל את התדלוק וזה זז. ואתה תצווה את בני ישראל, הכוונה היא שמשה רבנו גילה בישראל את כוח נשמתם, שבנוסף חיזוק האמונה פעל גם שציווי ומלשון צוותא וחיבור. זה המילים של הרבי מלובביץ', כך שבני ישראל יהיו מאוחדים ומחוברים להבין לבלה שבשמיים. אבל אני רוצה לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה, או לעומק, או לא משנה, כאילו לכיוון. לעלות נר תמיד עד שתשלהב את עולם מאליה, זה לא רק עניין של רכישת מיומנות. זה להעלות אור מבפנים, זה להדליק מבפנים משהו כבוי. כשילד כבוי, הוא צריך שידליקו אותו. צריך אש, אור מבפנים, חום פנימי, שנדליק אותו תמיד, להאיר לו את הנשמה מבפנים, את מה שכואב לו. הדור הזה זה לא דור פשוט. זה דור, זה יותר נכון להגיד, זה לא דור שפשוט לו. הדור הזה זה דור שקשה לו, בהמון דברים. וכשלילדים שלנו לא פשוט, גם לנו לא פשוט. זה בכלל לא פשוט. ולצערנו היום אין בית לא נגוע. אין משפחה שאין בה ילד אחד שמתקשה או מאותגר. לפעמים זה כמה ילדים או ברוטציה, פעם זה, פעם זה, פעם זה. אבל אין בית שאין הורים שלא מתמודדים עם קשיים באמת גדולים עם הילדים שלהם. דיכאונות, חרדה, קשיים חברתיים, מאבקי כוחות, כעסים, התפרצויות זעם, לפעמים עד כדי ניתוק מההורים. זאת אומרת, הילד עדיין גר בבית, אבל לא רוצה לדבר עם ההורים שלו. סוגר עליהם את הדלת, סובב להם את הגב, לא רוצה לדבר איתם, לא אומר שלום שנכנס, לא אומר שלום שיוצא. יש ילדים שאני אפילו שומעת שמקללים את ההורים שלהם, מדברים אליהם לא יפה, זאת אומרת, דברים שפעם בכלל אף אחד לא היה מעלה על הדעת שיהיו. וכשילד מתנהג בצורה כזאת, זה סטרס עצום על כל הבית, על ההורים ועל האחים והאחיות. זה מאוד קשה. אז אנחנו... בעיקר לילד עצמו. מה? ובעיקר לילד בעצמו. אז אנחנו צריכים לזכור כלל, הכלל הוא שילד קשה, כשאנחנו מסתכלים עליהם ואומרים זה ילד קשה, אנחנו צריכים לזכור שזה ילד שקשה לו. ילד לא סתם קשה. ילד נהיה קשה בגלל שקשה לו. אם לא היה לו קשה, הוא לא היה מתנהג בצורה כזו. אין לו שום סיבה. אם הילד שלך מכאיב לך, סימן שכואב לו. זה חוק. זה חוק כלים שלובים. ילד קשה זה ילד שקשה לו. ילד שמכאיב זה ילד שכואב לו. אם לא היה לו כואב, הוא לא היה מכאיב. זה מה שיוצא לו, כי זה מה שיש לו מבפנים. אז באים הורים ושואלים, אבל מה כבר עשינו לו? היה לו חיים דבש. הכל היה לו, כל מה שהוא רוצה. הכל קנינו לו, הכל נתנו לו, כל מה שהוא ביקש. אולי זאת הבעיה? אני לא יודעת. אני לא יודעת. אנחנו לא ניכנס כדברי, כי כל מקרה זה לגופו. אבל לא, ונגיד לא עשתם שום דבר שזה מגיע לכם שיתנהג ככה הילד. אבל התשובה היא, הדור הזה זה דור של ילדים רגישים, ועם רגשות לא מתווכחים. אם ילד כואב לו, אז כואב לו, אפשר להגיד לו לא כואב לך. ממלאים מים באמבטיה, את מוגעת במים, את אומרת נעים, תיכנס. הוא נוגע, אומר חם, מה, תבקחי איתו? חם לא, לך נעים, לא, חם, לא מתווכחים עם דברים כאלה. ילד כואב לו, כואב לו. הוא מרגיש שנעשה לו עוול? זה מה שהוא מרגיש, אי אפשר לשנות את זה. זאת הרגשה שלו. אז מה התפקיד שלנו? מה המסר שלנו כאן מהפרשה? להעלות נר תמיד עד שתהה שלהבת עולם מאליה, איך לתת אהבה. התפקיד שלנו זה לתת אהבה נטו, זה האור, לתת אהבה ולא לזוז ולא להירתע ולא להיבהל
ולא לפחד ולהישאר שם רק עם אהבה ללא תנאי. לא ליפול למלכודת של הילד הזה, לא ליפול למלכודת, לא להיכנס למריבות, לא להיכנס למאבקים, לא להיכנס לפינג פונג של האשמות והתחות הדדיות של מי צודק, כי אין פה צודקים, אי אפשר להתווכח עם רגשות. מה אתה עוני? לא, הילד הוא ילד. למה אתה עוני לילד? את אוהבת אותו, את לא עונה, את אוהבת אותו. כי אם אנחנו מתווכחים ועונים לו, אנחנו בעצם מוכיחים לו שהוא צודק. חרה של הורים. תראי איך היא צועקת עליי, תראי איך היא תעצבנת עליי, תראי איזה פרצוף חמוץ אבא עושה לי. הם באמת הורים רעים. אנחנו בעצם מוכיחים לו שהוא צודק. אבל אם למרות כל מה שהוא עושה, אנחנו עדיין אוהבים אותו, באיזשהו שלב הוא חייב להפשיר. התמיד הזה, ההתעקשות הזאת, להעלות נר תמיד ולהיות שם עם אור ואהבה ללא תנאי למרות הכל, זה ממיס הכל. אין דבר שאהבה לא יכולה לרפא. אהבה זה התרופה היחידה בוודאי ובוודאי למחלות של הדור הזה. אין יותר מזה, אין דבר יותר מזה. הוא יצעק ואתם תאהבו אותו, הוא יקלל ואתם תאהבו אותו, הוא ישאיר את המטבח מלוכלך ומבולגן בפעם מיליון ואחת עשרה ואתם לא תגידו כלום ותנקו ותסדרו אחריו. הוא יזרוק את הכביסה דווקא ליד הסל ולא בפנים ואתם לא תגידו שום דבר. ותמשיכו לעשות כביסה ולחבס לו ולקפב לו, לשים לו את זה בחדר, כי אתם לא תוכיחו לו שהוא צודק. אתם לא תוכיחו לו שהוא צודק. הוא לא צודק. הוא לא צודק שאתם הורים קקה. אתם לא הורים לא טובים. אתם אוהבים אותו, הוא טועה. ואתם תוכיחו לו שהוא טועה בזה שתאהבו אותו ללא תנאי. להעלות נר תמיד, כל יום, כל יום. כל יום, לא לזוז, לא להיבהל, לא להירתע, לא לפחד, לא לפחד מזה. אהבה, אין מצב שאהבה תקלקל. אהבה לא יכולה לקלקל כלום. אף פעם ושום דבר. הוא יסתגר בחדר ולא יבוא לארוחה המשפחתית, לא צריך, לא לכעוס עליו. לא רוצה, לא צריך, זה בסדר, לא לכעוס. אבל יש עוד זמנים. סליחה? אבל יש עוד זמנים של הילד. אני לא אמרתי, למה לא? רק שהוא יבוא, רגע, האוכל יחכה לו או שאין אוכל יותר? זה לריב, את רוצה לריב איתו, תריב איתו. תוכיחי לו שהוא צודק. עד איזה גיל? עד שהוא יוצא מהבית ועומד על הרגליים שלו, שזה יום להיות, יכול להיות עד גיל 30 גם. ואם זה יותר? אז כמה שצריך. כמה שצריך. זה הילד שלך. אז איך אנחנו מחייך? אבל יש חוקים... שנייה, אני אענה לך לשאלה. חוקים וגבולות זה לגיל 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, זהו בערך, עד שם. עד שם הורים יכולים לכפות או לאכוף חוקים וגבולות. מרגע שילדים נכנסים לגיל ההתבגרות, שזה 9, 10 בערך היום, גמרנו. אם זה לא בשיתוף הפעולה שלהם, את יכולה לעמוד עד היום ולצעוק, זה לא יעזור לך. אם הם לא רוצים, הם לא יעשו. אין להם את היראה שהייתה לנו מההורים שלנו, שההורים היו, אנחנו רק חיכינו איך לרצות את ההורים שלא יחסו עלינו. הילדים שלנו לא מעניין אותם. זה לא מעניין אותם. אין להם, מה שעבד עלינו לא עובד עליהם, זה דור אחר. ולכן צריכים להתייחס לדור הזה בצורה אחרת. את מה שלא הספקתם לעשות עד גיל ההתבגרות, אל תעשו בגיל ההתבגרות. זה לא הזמן. בגיל ההתבגרות זה הזמן לעשות דברים בשיתוף פעולה עם הילדים. ואם זה לא הולך בשיתוף פעולה והילד בועט, תנו לו לבעוט ואל תיבהלו. תאהבו אותו. לבעוט, to kick. To kick. ליהודים אסור לעשות טאטו, אתם יודעים. אבל מטאפורית אפשר. כתוב, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך, כי עזה כמוות אהבה. אין יותר מזה. כתוב גם על רבי עקיבא, מה עשה לו את הסוויץ' בראש? הרי הוא בגיל 40 לא ידע קרוא וכתוב. הוא התבייש ללכת עם הבן שלו לחדר ללמוד א' ב'. מה שכנע אותו? יש בעבוד רבי נתן כתוב, בן 40 שנה היה רבי עקיבא ולא שנה כלום, לא ידע לקרוא.
פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר, מי חקק אבן זו? הוא ראה אבן שמים עשו בחור. הוא אמר, מי חקק את האבן הזו? אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום. כל יום יש טיפה שנופלת, טיפה שנופלת, טיפה שנופלת, טיפה שנופלת. לאט לאט הטיפה הזאת עשתה חקקה באבן, או שריטה, תעלה, חור, מה שזה לא היה. אמרו לו, עקיבא, אי אתה קורא אבנים שחקו מים, באיוב זה כתוב. מיד היה רבי עקיבא דן קל חומר בעצמו, אמר, מרח פיסל את הקשה, דברי תורה שקשה כברזל על אחת כמה וככה, שיחקקו את ליבי שהוא בשר ודם. מיד חזר ללמוד תורה, הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. מכאן יש לנו את הביטוי, מים שחקו אבן. טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה על אותה אבן, עושה חור באבן. טיפה, מה זה טיפת מים? אני שופרת עכשיו כאן טיפה, היא לא עושה כלום. עוד טיפה, לא עושה כלום. אבל אם זה נר תמיד, כל הזמן, תדיר, תמיד, כל יום, אין מצב שזה לא יעשה משהו. אבל לא כמניפולציה, זה חייב להיות אמיתי מהלב. אם זה לא בא אמיתי מהלב, ילדים, יש להם חוש ריח, הם יריחו והם לא יאמינו לזה. זה חייב להיות אמיתי, זה חייב להיות כנה, זה חייב להיות ממקום באמת של אהבה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפו. לא משנה כמה סוער הילד, וכמה גלים, וכמה משברים, וכמה שיטפונות, זה לא משנה. אסור לכם להיבהל מזה. לא להיבהל, זה לא סוף העולם. זה חולף. זה רק שלב, זה יכול לפרק איינשטיין שר על זה. אז תשתה קפה, טורקי, זה השיר הזה, ותתעורר, כן, כן, זה בשיר הזה. זה המשורר, אז אתם, אנחנו ההורים, אנחנו צריכים להיות נר תמיד של אהבה. אור ואהבה. כי אתם תוכיחו בעקביות, בתמיד, שאור ואהבה, וזה ללא תנאי, וזה מרפא. ואני אומרת לכם, חותמת לכם על זה. אני חותמת לכם על זה. נותנת לכם חתימה, תעודת ביטוח נותנת לכם על העניין. אין דרך אחרת, אין דרך אחרת, והיום יודעים שאין דרך אחרת, ואם מסתכלים גם בתורה, זה גם דרכה של התורה, כי אומרים, התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אי אפשר בכוח להיכנס באף אחד ובשום דבר, בטח שלא מדובר בילדים שלנו. חנוך לדער על פי דרכו. אחי, את רוצה אומרים? אני באתי למזוג לך. תודה כמודה. ראיתי שאת אומרת לצלב. אז אנחנו לא נסיים בלי לדבר על... כבר נגמר לי, זה טוב. תודה מותק. אז אנחנו לא נסיים בלי לדבר על ארבעת הממים, שזה ארבעת מצוות חג הפורים. נחתום אותה. אז יש לנו ככה. מקרא מגילה, משתה ושמחה, משלוח מנות, מתנות ליבונים. ארבע. מקרא מגילה זאת המצווה הראשונה של אנחנו מצווים לקיים בכיפור, בפורים, כי אומרים פורים כפורים, פעם אחרת נדבר על זה. פעמיים. פעם אחת במוצאי תענית אסתר, שזה בערב יום שני, והפעם השנייה צריכה להיות במהלך יום פורים, שזה יום שלישי. בדרך כלל בהרבה מקומות עושים סעודת פורים ומגיע קורא לסעודה וקורא, ואם אי אפשר יש בבית כנסת, יש בתי כנסת בחבד, אני חושבת שכל שעה קוראים את המגילה, תמיד אפשר, נשים, גברים, כל שעה, בכל מקום יהיה איפה למצוא מי שרוצה לשמוע, לצאת ידי חובה, לשמוע את המגילה. אבל המצווה היא לשמוע כל מילה ומילה של קריאת המגילה. אם פספסת מילה לא יצאת חובה, לא יצאת ידי חובה של המצווה. לכן צריכים ללכת למקום שאין בו יותר מדי רעש, ושבאמת שומעים את הבעל קורא, ובאמת עוקבים עם האצבע ושומעים כל מילה ומילה של המגילה, ואז יוצאים ידי חובה בקריאת המגילה. אני לפני 4 שנים בא לי מישהו הביתה, הייתי בדיוק אחרי הניתוח, הייתי בדיוק שבועיים אחרי הניתוח שלי, ומה זה הרגשתי לא נעים, אני יושבת כולי רע על הספה,
ועומד איזה ילד חבדניק חמוד הגיע, נתנו לי רעשן ואני יושבת. והם קוראים לי את המגילה, הם היו כאלה חמודים, הם באמת היו כאלה מתוקים, לבוא ולקרוא לי את המגילה. אז זה קריאת המגילה. משתה ושמחה, ביום פורים מצווה לקיים סעודה ומשתה, כתוב במסכת מגילה, חייב אדם לבסומה בפוריה עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אז סעודה אנחנו יודעים, זה חייב להיות עם נטילת ידיים, לחם וברכת המזון וכמובן משהו בפנים. סעודה כיד המלך בדרך כלל זה כמו בשבת, בשר, דגים, עוף, מכל טוב שיהיה. אז לאכול סעודה בוודאי ובוודאי לנו לנשים, אבל מצוות השתייה תשאירו אותה יותר לגברים מאשר לנשים, כי גברים שהם שטועים הם עושים שני דברים, או שהם רוקדים עד אובדן כוחות, או שהם נכנסים לתחת שולחן הולכים לייבב, נכנסים לכל מיני פחדים ומייבבים, זה בערך שני הקצוות שלהם. נשים לעומת זאת שהן שוטות זה לא הדבר הכי נחמד. זה לא דבר נחמד. אז כוס יין, אחת, שתיים, להתבשם קלות זה נחמד, אבל לא צריך להגיע למצב של לא יודעות להבחין בין ארור המן וברוך מרדכי. אנחנו יודעות להבחין גם בלי לשתות. עדיף שלא. זה לא מחזה נעים כל כך לראות אישה שטויה. משלוח מנות. אז ביום בפורים יש מצווה כל אחד ואחד לשלוח מנות איש לרעהו ואישה לרעותה. המצווה היא איש לאיש ואישה לאישה. אישה לא שולחת לאיש, איש לא שולח לאישה. זה המצווה. והמשלוח מנות צריך להיות לא סעודה, ארוחה. זאת אומרת להכיל מזונות, כאילו משהו שמברכים עליו מזונות, ומשהו שאפשר לשתות שהוא קצת יותר ממים. מיץ ענבים, מיץ תפוזים, מיץ whatever. שוקו, לא יודעת, משהו. אז זה לא אמור להיות סוכריות וצ'וקולדים וכאלה, אלא זה באמת אמור להיות משהו שבן אדם יכול לאכול, וכמו ארוחת עשר כזה, משהו שמזין. וזה בעיקר כדי לשמח, אבל יש כאן טריק, כי תשימו לב שהמצווה היא משלוח מנות ולא משלוחי מנות. משלוח אחד, לא משלוחים. המצווה היא לשלוח משלוח אחד. והסוד הוא לשלוח את המשלוח הזה דווקא למישהו שפגע בך, שהכאיב לך, שיושב לך על הלב לא טוב עליה. אני צריכה לשלוח מיליון. אחד. למה? אני פוגעת. לא, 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 חכו רגע, נתנו לי להסביר לכם. לא, אז מי שפגע בך. אנחנו רוצים להוציא מרירות מהלב, אנחנו רוצים לשמח, אנחנו רוצים לעשות נהפוך או להפוך את המר למתוק. אז שיושב לנו דברים בלב, שיש לנו איזו הקפדה על מישהי, אז זה לא טוב. אז פורים זאת הזדמנות לנקות את הלב. עכשיו, כדי שלא ידעו מי זה מי, מי זה זה שאנחנו מוקפדים או מקפידים, אז מחלקים הרבה משלוחים, אז ככה אף אחד לא יודע מי זה מי. אבל אתם, מי שנותן את המשלוח, לזו שיש לכם הקפדה עליה, תעשו משלוח מנות טיפה יותר יפה. טיפה יותר מושקע, טיפה יותר יפה. זה לא יכול להיראות לעין בלתי מזוינת, אבל אתם תדעו שבפנים יש משהו שהוא טיפה יותר משאר המשלוחים, שזה מושקע טיפה יותר. מה שמים? שוקולדים, לא? כן, אבל אוזני המן, בקבוק יין, נכון? מזונות זה אוזני המן. אתה עושה כאילו זה סלמי לחם. כן. וביצה בפנים, משהו כזה. אוקיי. המצווה עצמה, זה כמו שאת אומרת, אוזני המן זה מזונות מבורכים על זה, ובקבוק יין אפשר גם להוסיף, אבל לא צריך, האמת היא שלא צריך יותר מזה. מספיק בקבוק יין ואוזני המן יצאת ידי חובתך. לא צריך את כל התררם, זה מה שאני מנסה להגיד.
זה נחמד, זה יפה, יש כאלה שנורא נהנות, ויש להם המון זמן גם, והן יצירתיות, אז הן עושות קינים כאלה של יטריות מטוגנות, ואחר כך תבולות בשוקולד, והן יבושות בשמש, וכן לציפור. מי שיש לו זמן, נהדר, יבורך. מי שאין לה זמן, המצווה זה מזונות ושתייה, זהו. האשתו של הרב עושה תמיד בייגל עם קרים צ'יז ובקבוק כזה מיץ ענבים או תפוזים או מה שזה לא. ארוחה, אשכרה ארוחת עשר. ממש משלוח מנות. זה... אז זה מה שצריך. רוצים יותר ברוחב לב? תפדלו. שלישי. יום שלישי. והמצווה הרביעית זה מתנות לאביונים. בזה תרבו. פה תשתוללו, פה תיתנו מעל ומעבר, כי באמת כל המרבה בעניין הזה זה באמת משובח. כתב הרמב״ם, מוטב להרבות במתנות לאביונים מאשר להרבות בסעודתו ובמשלוח מנות לרעב, שאין שמחה גדולה ומפוארת אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות, שהמשמח לב האומללים האלה דומה לשכינה. זאת אומרת, את בזה שאת נותנת עכשיו למישהו שבאמת אין לו, את כמו השכינה, את כאילו הקדוש ברוך הוא יגיע לבקר אותו, כי את עושה את זה בשמו, כתוב בישעיהו, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. והכי יפה במתנות לאביונים, זה לתת לאיזה ארגון שהם דואגים להם. יש ארגונים, אני אוהבת לתת בארץ, כי אני יודעת לאן זה מגיע, חסדי נעמי, יד שרה, יד עזרה ושולמית, מוסדות חסד, או לתת לרב של הבית כנסת שהוא גם יודע למי להעביר, וככה גם לא מביישים אף אחד. כי הם מקבלים, אבל הם לא מקבלים ישירות מאף אחד, אלא אף אחד לא יודע שהם קיבלו. אז אין כאן עניין של לבייש אף אחד, ואז באמת יש כאן עניין של שמחה, של היכולת. עכשיו, מתנות לאביונים כדאי לתת לפני החג, כדי שאפשר יהיה להעביר להם את הכספים, וכדי שבאמת הם יוכלו לקנות ולעשות סעודה בחג ולשמוח בחג וזה. אז כתוב שמי שנכנס אדר מרבין בשמחה, ואמרנו שבשמחה זה אותיות מחשבה, אז לחודש הזה יש יכולות סגוליות של שמחה, כי החודש הזה זה החודש אשר נהפך מיגון לשמחה. אבל צריך להשקיע בזה מחשבה. שמחה לא מגיעה אוטומטית, לא מגיעה בדיפוזיה, צריכים לעבוד עליה לשמחה, צריך להתכוונן עליה, כמו תחנה ברדיו, אתם חוץ ממך אני חושב, ודניאל, כולם מכירות פעם, היו רדיו-ים כאלה, עם כפתורים, והיה סקאלה, והיה צריך לכוון ולהגיע, אבל בדיוק, אחרי זה, כן, אז גם אנחנו צריכות להתכוונן על התחנה, שלא יצפצק, שלא יחרוק, שלא ישרוק, שלא ירעש רקע, להתכוונן על התחנה כמו שצריך. וצריך להשקיע מחשבה בזה. לא רק בשמחה האישית, אלא גם בשמחה של הבית, בשמחה של כולנו, בשמחה של אחרים, בקהילה, של חברות, של כולם, לדאוג לכולם. כי כשכולם שמחים, אז גם אנחנו, זה עושה לנו טוב על הלב. שיהפוך לעדים שלנו, שנהיה יציבים עבורם, שלא נתייאש מהם, שלא נתייאש להדליק אור תמיד, שלא נתייאש לעמוד שם עם זה ולהגיד, וואי, בחיים זה לא יקרה. זה אין אפשר להמיס את הלב אבן הזה, זה לא יקרה, זה יקרה. כי מים שחקו אבן, ואין דבר כזה של אור, של אהבה, שלא מגיע בסופו של דבר ללב הכי קר וממיס אותו. אין דבר כזה. אהבה אמיתית מגיעה. מגיעה לאן שהיא צריכה להגיע. שיהפוך להם מאבל ליום טוב, מהדיכאון הזה והחרדות האלה והקשיים האלה, הכל מאמר יהפוך למתוק. אז חיפשתי שיר, כי תמיד אנחנו סוגרות את השיעור בשיר, וחיפשתי שיר על משה רבנו, גורנישט, לא מוצאת שירים, ואם מצאתי כבר אחד, ומה זה מדכא? כאילו, לא מצאתי. לא קם גבר כמשה. לא יודעת, המנגינה לא מצא חן בעיניי. לא יודעת, לא דיבר אליי. לא עשתה לי את זה. לא יודעת, ואז אמרתי, אוקיי, אז אני לא מוצאת שיר. מצאתי, יש איזה שיר של, שאלתי את תמי, שלחה לי קישור לאיזה שיר של משה רזאל. נחמד, אבל לא,
מנגינה קצת מדכה, לא, לא, לא מתאים לי לפורים. ואז אמרתי, אוקיי, בוא נחפש שיר על אסתר, אולי נמצא שיר על אסתר המלכה. גורנישט, גם את זה לא מצאתי. רגע. גם על אסתר לא מצאתי. שנייה רגע. אם זה פה, אם זה, הנה זה פה, אוקיי. ואז אמרתי, אוקיי, יש לי אור, אנחנו מדברים, אני מדברת על אור כל הזמן, מדברת להדליק נר, אור, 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 אור. משה רבנו שנולד, כתוב, שהוא מילת הבית אור, במגילה כתוב, והייתה ליהודים אורה ושמחה, נכון, אז הנה האור שלנו, והיה עוד אחד, שמעתי עוד אור אחד, כן, בפרשה שלנו מעלים אור, במגילת אסתר הייתה אורה ושמחה, משה רבנו נולד, היה אור בבית. בסדר, אבל זה בתוך הפרשה שלנו. אז יש לנו שלוש פעמים, יום שלישי, שלוש פעמים, וכל אחת מאיתנו היא מלכת אסתר, נכון? אמרנו כבר, נכון? אז השיר שבחרתי, זה השיר, קוראים לו אור, השיר של אליעד נחום, אתם מכירים אותו. המילים לא משהו יוצא מן הכלל, אז אני אפילו לא אתרח להקריא לכם אותם. לא, המילים לא עמוקות לאללה, מישהו שם זה, אנחנו פשוט נקשיב לשיר, כי הוא שיר יפה. פשוט שיר יפה, זה הכל. רגע. שנייה רגע, לפני שאנחנו שומעים את השיר. השיעור מוקדש לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה שיזכו בזרע שקיימה לבריאות טובה רפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, אהרון עמרי בן ציון השירלי, גבריאל בן בלומה, הילד יוסף מרדכי בן תהילה, פזית בת נעמי, יוסף בן ויקטוריה ושלומית בת רחל בתוך שאר חולי ישראל. למישהו יש עוד שמות? לרפואה. למי? חיה? כן. בדרך כלל, למה לא זה? כן. יאללה, שיהיה לכולם נהפוכו. חג שמח.